עכשיו הדיפולט שאף פעם לא הגיע אליו, אני חייב בדיפולט, כי הקומביילר צועק לי שיש, שיש אפשרות שערך לא מוחזר. הוא לא יודע שזה כל האופציות, אבל כדי שלא יעשה לי טעויות, אני מחזיר לו מינוס אחד. למה כתבת 4 שזה יהיה בדיפולט? מה זה 4? זה עשת לו רנדום נקודה נקודה. כן, פעולה האחרונה, שיהיה ה-go. Public void go. כן, זה לא משנה, כי מי שמשתמש פה רק המחלקה הפנימית. אז public void, גם private יכולה להיות גם go פה במק... לא, פה חייבת להיות public, כי מי שישתמש פה זה מנהל הספרייטים, הוא יפעיל את go. שימו לב מה היא עושה. עשינו את ה... יש לנו מקס פריוד, נכון? אני רוצה כל 5 שניות, נכון? לעשות את השינוי כיוון, נכון? נכון שיש לי מקס פריוד, 5,000. בואו נוסיף עוד התכונה של private and some פריוד. את האמת, אני יכול לחשב את הזמן באופן מדויק. יש לי system run time, שאני יכול לקבל את הזמן האמיתי. אוקיי, ואפשר לקבל את הזמן של המשחק. מה ההבדל? הזמן של המשחק, אם המשחק איתי, אז כל התגובות יהיו איטיות, והחישוב הזמן לפי מהלך המשחק. זאת אומרת, אם קבעתי לי טיימר דלי 50, אנחנו מסכימים שאפילו 50 מיליסקנד הוא לא מתחייב אליהם, הוא ייתן לנו בערך, ובדרך כלל, אם יש לי עומס, זה יותר, אם יש לו פרי, אז זה פחות או יותר מדויק. עכשיו, אני יכול לחשב בדיוק מה זה 5 שניות, אוקיי? או לערך, בערך גם, זה לא גם תלוי. אז מה, שם פריוד זה מתחיל מאפס בדרך כלל, שזה הסוכן של התקופה שעוברת עד 5 שניות. חוזר לגו. עכשיו אני עושה F as run, ברור. אם זה, עכשיו אני שואל, אם פריוד שם פריוד גדול שווה ממקס פריוד, מה שאני עושה, אני מאפס את השם פריוד, מאתחל אותו מחדש, ומה שאני עושה, אני קובע ש... ה-new... איך קרא לנו? new direction? run direction, סליחה. run. לא, איך קוראים לתכונה? כבר שכחתי את השם שלה. הכיוון. new, new direction. אז לא טעיתי, new. בלבלתי עם זה random and new. אז new direction שווה ל-random, random direction. ובאלס אני עושה, שימו לב, react to key pressed, ואני שולח לו new direction, ואני סוכם לפריוד, some period שווה some period plus a delay. react to key pressed, יש לי כבר פעולה שיודע להגיב לכיוונים לפי הלחיצות, נכון? אז מה שעציתי, אני רוצה לנצל את אותה פעולה, במקום לכתוב עוד פעולה חדשה שעושה את כל הכיוונים. אני ניצלתי על ידי זה ש-random direction, הערכים שהיא מחזירה הם pressed, הם כאילו הכפתורים key pressed לסוגיהם, right, up, down ו-left. ואני שולח אותם ל-react, ואז הציפייה, ואז שם הוא, מה זה ציפייה? ושם היא בודקת אם זה רק הפרסט, הפרסט, והיא מגיבה. מתי משנים, עוד פעם, כשאני מגיע לפה, אני מחשב דיירקשן חדש. וריאקט, אוקיי, פרסט, בכלל לא יודעת, אנחנו יכולים לעשות את זה,
היא לא יודעת, היא מופעלת. אנחנו ניצלנו אותה בספרייטי בלייר, שלחנו לה את הקי שאנחנו לחסנו. פה אני לוחץ את הקי שחשבה random direction. זאת אומרת, פה המחשב שמדמה את השחקן, ושם זה אני. תגיד, מישהי שווה את התכונה של האיזרה? אנחנו, כן. ברגע שאני פה, אז אני באיזרה. תמיד איזרה נהיה פרוס. לא תמיד. מתי איזרה נהיה פרוס? כי אני רוצה, כאשר אני רוצה שמה שאני שם על המסך, לדוגמה, בונוס. אז זה מבחוץ אבל. אפשר בזמן היצירה, אפשר לעשות סט, איזרה שווה פרוס. לא, אני מתכוונת שאני מבחוץ, אם אני מחליטה שפה יש איזה בונוס או... עכשיו, המחלקה הבאה, אז אני מתחיל להסביר אותה. רגע, רגע, רגע. מנהל הספרייטים. אנחנו עדיין בשלב החמישי. אנחנו משתדלים להגיע היום לשלב השישי, נהיה מצוין אם נגיע לשלב השביעי. אוקיי. מנהל, כן, בוא סיימנו, בוא נגיד, לא נשאר לנו כלום, לעשות סטארס וגטארס, כדאי שיהיה לנו, אם אנחנו נצטרך. מה שח... בוא נצטרך להוסיף בהמשך. עוד פעם, זה שימוש בבלייר אינפו? לא, לא, לא המחלקה הזו, סליחה, סליחה. אז לא קשור. רק לספרייט בלייר, מה שעדיין חסר לנו בספרייט בלייר, זה בלייר אינפו, אינפורמציה על השחקן, שזה סקור שיש לו, שם שלו בהמשך אני אצטרך. אולי גם מספר ניסיונות שנשארו לו חיים וכולי. אבל בינתיים זה מה שאנחנו צריכים. לגבי מנהל ספרייטים מטיפוס ספרייט רנדום מושן, אנחנו נעשה מחלקה שמנהלת את האוסף. מנהלת את האוסף זה אומר הוספה והסרה באחריותה. אנחנו תהיה לנו מחלקה שמקבלת ספרייט אחד, זה חסר לי, אני צריך לעשות את זה, שמקבלת ספרייט אחד, אני רוצה, זה לא חשוב, אבל שמקבלת ספרייט אחד, משכפלת אותו, ספרייטים כבחירת המשתמש, כאילו, לפי מספר שאני קובע, כמה אני רוצה שייצור, כך שלא תתנגש, שנייה, אז אני קפצתי משפט, ומפזרת אותם באופן רנדומלי, על שכבת הרקע, כך שלא יתנגשו, כן, כן, אני מפזר אותם על שכבת הרקע, כך שלא יתנגשו בשכבת הקירות. אחד בשני אני מותיר, אפשר. לא מפריע לך שיתנגשו? לא מפריע. אבל ראית את זה פעם במשחק? תמיד זה ככה, תמיד, קורה, אחד נכנס בשני, כי אומרים לך כן, זה, תסתכל על זה בתלת במד השני. כן, כן. אבל הם נעות באופן רנדומלי, שנייה או כמה שניות אחרי שאת יוצאת, כל אחד רץ לכיוון שני. והם יתקעו באחד בשני. כדי, באמת, אם את רוצה למנוע שאחד יתקע בשני, גם אחרי שאני מסיים את הקולק, זה ממש עוד שורה או שתיים ולא יותר. זה משהו קל. אפשר לקבל את זה אפילו בחינם. כאילו, כמה שורות ואני עושה את זה, זה לא קשה. עכשיו יש לי שאלה, למה אני אומר לך שמתנגשים בקירות המפלצות, מה אכפת? אז בוא השיטה הבונה, מעתיקה, שימו לב, בינתיים רק נתתי את אלה ששייכים לספייטי בלייר, אני צריך להמשיך את השאר. מה זה לשכפל? הוא משתמש בסופר, לסופר, יש לו שיטה בונה מעתיקה. הוא משתמש ב... נכון שהספרייט בלייר שלי, הוא מורכב מהספרייט המקורי, פלוס כל הדברים שלי, כי הוא בעצמו, SRM הוא בעצמו ספרייט. זה היתרון פה. עכשיו נשאר לי רק את התכונות האלה. אותו דבר, מעתיק את התכונות, שאר התכונות שיש לי פה.
ואז אני עושה אותו דבר, SRM נקודה. מה? עדיין אנחנו בשמונה, כן. כן, New Java Class. Sprites. Manager. אבל זה רק על כולם או רק על הרנדומליים? לכולם. גם לבונוס, גם לקמונס, זה מה שואלת, נכון? כולם. כן. אבל לא לפלייר. מה? לא, לכולם. היא אומרת שגם לפלייר. כן, לכולם. לא לפלייר, מה הקשר של פלייר? לא. לפונסטרס ולבונוס. אז רק לספרייט רנדום? מנהל רק של הספרייט. כן. אז אולי נקרא לו ספרייט רנדום מנג'ר? אפשר לעשות במקום ספרייט SRM מנג'ר. ספרייט קיצור SRM מנג'ר, מי שרוצה אני משאיר את זה עם ספרייט מנג'ר. אתם יודעים מה? בואו נעשה Ctrl R על השם ונקרא לו SRM מנג'ר, SRM שזה ספרייט רנדום מושן מנג'ר. קיצורים בג'אווה זה קל לזכור אותם בגלל שהם ראשי תיבות של חלקי מילות בתוך מילים בתוך השם עצמו. אפילו המנגנון שנותן למצל את השמות הוא מצל גם את הקיצורים האלה.